ההתרגשות הזאת לצאת לקרב ולהראות את ה-100% שלי, הניצחון הזה הוא הסיפוק הכי גדול שיש. אני התחלתי מגיל 5 בענף הג'ודו. אבא מאמן ג'ודו ואח שלי היה ג'ודאי. הבנתי שאני יכולה לנצל את מה שלמדתי כל ה-15 שנה בג'ודו בהפקות. הסדר יום שלי בנוי מ2-3 אימונים ביום, שזה אימונים טכניים, מנטליים, פיזיים ואירובים. היום לצערי הרבה לא מבינים שזה ענף ספורט גם נשי, והרבה מסתכלים על זה יותר על ענף ספורט גברי. עם זאת, הצלחתי בארבע שנים האחרונות ברציפות לעשות מדליה באליפויות אירופה ולהגיע לאולימפיאדה. בשביל להגיע לטופ העולמי, אני צריכה לשמור על תזונה נכונה ומאוזנת, אורח חיים בריא, ארוחות סדירות ביום-יום, עם זאת, שיתוף של מעטפת רפואית. החסות של הרבלייף מאפשרת לי קודם כל את החום והאהבה, המשפחתיות, הדחיפה, המוטיבציה להצלחה. השימוש במוצרים לי אישית הוא מאוד עזר לקבל את האנרגיות לפני אימון ואחרי אימון, גם בזמן ההתאוששות שלי בין האימונים. כבר לפני האולימפיאדה והשיא הכנות אני השתמשתי במוצרים של הרבלייף ועם שילוב של הרבה עבודות כוח עלת מסה. ובסופו של דבר הצלחתי להגיע למטרה והגעתי לתחרות וסיימתי עם מדליה. ההפקות בשבילי זה שיש לי את הכוח להתגבר על כל דבר בחיים.